Oh, thank you. Are you the Loch Henry guy? Oh my God, I am not worthy. Such an incredible piece of work. Thank you. מבעד למראה השחורה עם בנג'ה וגלעד הינו פודקאסט איתנו, בנג'ה וגלעד, בו אנו מנתחים את פרקי הסדרה ומנהלים שיחות עומק על פילוסופיה, טכנולוגיה וקולנוע. אזהרה, מכיל ספוילרים. ברוכים הבאים והאזנה נעימה. שלום, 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 וברוכים הבאים למבעד למראה השחורה. אני בנג'ה, דוקטורנט למדעי המוח וחובב קולנוע. אני גלעד, בוגר תואר שלי במתמטיקה וחובב פילוסופיה. והיום אנחנו הולכים לדבר על הפרק השני של העונה השישית, לוך הנרי. גלעד, האם תוכל להזכיר לנו מה היה בפרק? כן, דייוויס ופיה, סטודנטים צעירים לקולנוע, מבקרים את אמו של דייוויס בעיירה הכפרית לוך הנרי. כאשר היא לומדת על אי הנדר, רוצח סדרתי ידוע לשמצה, שעינה תיירים, פיה מציעה ליצור סרט יהודי של פשע אמיתי על סיפורו. אך במהלך הצילומים הם מגלים שהאמת יותר מורכבת מכפי שחשבו. באמת יותר מורכבת ויותר מפתיעה, הייתי אומר. מאוד. כן, וכהרגלנו אנחנו נתחיל עם הציונים. אז גלעד, האם אהבת את הפרק? איזה ציון אתה נותן לו? אני מאוד אהבתי את הפרק, אני אתן לו 8/10. וואו, אני לא אהבתי את הפרק בכלל, חשבתי שהוא על הפנים. אני נותן לו 3/10. די. כן. פרק, לא יודע, אבל זה פרק אחד הגרועים שהיו בעיניי. וואו, אוקיי. טוב, אז בוא תספר למה, ואני אספר למה אני נותן לו 8. אפילו התלבטתי אם לא לתת לו 9. קודם כל, חוץ מהפן הסובייקטיבי הייתי אומר, שאני פשוט לא כזה אוהב פשע אמיתי, וכל הסדרות האלה, אני חושב שהפרק היה מאוד מאוד צפוי, כאילו אני עליתי על הטוויסטים וכל זה מההתחלה, ואז זה ממש היה קשה לצפות פה כשאתה יודע מה הולך לקרות, ולא ראיתי בו שום דבר מיוחד או חדשני או מעניין. הדבר היחיד שנהניתי ממנו זה היה הצילומים של העיירה הזאת היפה, לוך הנרי בסקוטלנד, שהיו צילומי טבע יפים. קודם כל אני אמר שאני מאוד אוהב גם אהבתי את הנופים, וכמובן שבמראה שחורה אתה יודע שזה שאתה הולך לראות נוף יפה לא אומר שלא הולך להיות מזעזע, אבל דווקא הניגוד הזה תמיד מגניב בעיניי, כי לרצוח עכשיו באיזה, אתה יודע, שכונה בדרום תל אביב זה לא מעניין, לרצוח עכשיו ליד כל האגמים והערים היפים האלה, זה הרבה יותר מעניין. אז אני אגיד לך למה אני אהבתי את הפרק, ולמה בכל זאת נתתי לו רק 8 ולא יותר. אני מאוד אוהב סרטי מתח, ואני פשוט חושב שזה היה סרט מתח ממש טוב, ואני חושב שהוא עשוי טוב, הוא מצולם מאוד טוב, ואני אדבר קצת בהמשך על סצנות ספציפיות. מה שלא אהבתי בו זה שהוא פשוט גם קצת פחות מראה שחורה. הוא באמת הרגיש בעיקר, זה היה סרט מתח, לא היה פה יותר מדי איזה ביקורת טכנולוגית, יש קצת ונדבר על זה, אבל הוא קצת היה פחות מראה שחורה מהבחינה הזאת, ובעיקר לא אהבתי את זה שהרגשתי שאין בו כל כך עומק. אני לא כל כך רואה על מה אנחנו הולכים לדבר בפרק הזה מבחינה פילוסופית, וזה דבר שהיה מאוד חסר לי. אז אני מסכים עם הביקורת שלך, אני לא מסכים שזה היה פרק מתח, מה היה מתח פה? זאת אומרת, בעיניי סרט מתח זה יש תעלומה ויש, לא יודע, בלש, והוא בא וחוקר ומגלה עוד דברים לאט לאט. פה לא היה שום דבר כזה, כן? אני חושב שכן, אבל בוא ניכנס לעלילה ונדבר על זה. אין בעיה. אז באמת, דייוויס ופיה הם שני סטודנטים צעירים שמגיעים לעיירה של דייוויס בחזרה, מבקרים את אמא שלו, והם סטודנטים לקולנוע, והם רוצים לעשות איזה סרט, אולי זה הפרויקט גמר, אולי זה איזה פיילוט שהם רוצים למכור או משהו כזה. העיירה יפהפייה בסקוטלנד, אבל נטושה, אין שם תיירים בכלל. כן. כבר תעלומה ראשונה, למה? זה כביכול תעלומה, אבל מהר מאוד הם נכנסים לבר ומסבירים לנו את זה באופן מפורש. היא שואלת את החבר של דייוויס בבר, למה אין פה תיירים? והוא אומר, זה בגלל איין אלדר, הרוצח. כאילו אין פה, לא יודע. לא, אני לא חושב שזה תעלומה שמחזיקה את הפרק, אני אומר שיש פה איזושהי תעלומה בהתחלה, שמובילה באמת לאירוע המכונן, שאנחנו מגלים שיש פה ברקע איזשהו סיפור על רצח, שאבא שלו היה שוטר, והוא אחד הקורבנות של הרוצח הזה, כן, שהחזיק במרתף אנשים ועינה אותם, יש גם בפרק כל מיני דברים שמזכירים את שתיקת הכבשים באמת. טוב, אז כפי שאמרת, באמת, אחרי שאנחנו מדששים קצת במערכת היחסים המוזרה, אולי בין פיה לבין אימא של דייוויס,
אנחנו בעצם מגלים את ההוק של הסיפור, וזה שבעיירה הזאת חי רוצח שהינה קורבנות, הינה תיירים בשם איין אלדר. אבא של דייביס היה השוטר המקומי, והוא זה שתפס את איין אלדר, אבל הוא גם נורה תוך כדי, ואחר כך הוא מת ללא קשר לירייה, אבל כן ממחלה שהוא נדבק בה בזמן שהוא שהה בבית חולים. אז אימא של דייביס מאשימה את איין אלדר במוות גם של אבא של דייביס ובפירוק של המשפחה, ואז עולה לפי הרעיון שכמובן עלה לי גם של זה סיפור מטורף ולמה לא לעשות מזה סרט, כאילו, ובאמת היה שם משהו כזה קצת לא אמין בזה שסיפור כזה גרוטסקי מבריח החוץ התיירים במקום למשוך אליו תיירים, כן? כי אנחנו יודעים שבעולם האמיתי סיפורים על רוצחים נוראים או סתם בתים רדופים או כאלה, זה הדבר שהכי מושך אליו תיירים, כן? כן, הרוצח הזה רוצח תיירים דווקא. לא, אבל הוא כבר נתפס. אנשים רוצים לראות את הבית של הרוצח, אנשים רוצים לשמוע את הסיפור. אני חושב שזה קשור לביקורת העיקרית של הפרק, של הכוונה של צ'רלי ברוקר בפרק. המצב כיום, כפי שאני רואה את המצב כיום, זה שסדרות וסרטים של פשע אמיתי, על רוצחים אמיתיים, כן, ג'פרי דאמר וכאלה, הם הכי מצליחים, ובארצות הברית יש טיולים מאורגנים ללכת לעיירות של הרוצחים האלה ולראות את הבתים שלהם, וזה הכי מצליח, כן? זה אחד הדברים שהכי יכולים לפרסם עיירה קטנה בסקוטלנד על המפה, שיהיה שם איזשהו סיפור גרוטסקי כזה. רגע, אז אתה רואה איזה סיבה למה אנשים לא מגיעים לשם, או שזה נראה לך סתם איזה חור בפרק? כדי שלפי תוכל להציע שיעשו על זה סרט, שאנשים יגיעו, כאילו, זה לא היה נראה לי מציאותי. זה הרעיון של החבר שלהם, הברמן, כן. אני חושב שכן, רק נגיד עליו מילה אחת, שהוא היה דמות מצחיקה כזאת, וזה גם היה נחמד בפרק. נכון. מי שראה משחקי הכס בטח זוכר אותו בתור אחד הדמויות החביבות על הקהל שמה. לא ראיתי. אוקיי, אני אמר רגע לגבי זה, קודם כל, לפני שהיא מחליטה לעשות את הסרט הזה, אגב, קצת בניגוד לרצונו של, כן, שהוא הבן שאבא שלו הוא הקורבן, הוא ממש לא עף על הרעיון הזה, וזה נראה לי חלק מהביקורת של הפרק, זה שהופכים את הטרגדיה הזאת לאיזשהו סרט כזה, נכון? זה נכון מאוד. זה מראה שחורה בפרק הזה. לגמרי. לפני זה גם יש איזשהו רעיון, שהם דיברו שם על איזה איש שאוסף ביצים, ולא משנה, הרעיון שכאילו נגד המסחור של הטבע, שאני חושב שזה גם נושא שאפשר היה לדבר עליו, הוא פשוט די מהפרק מהר. נכון, הרעיון המקורי שלהם לעשות סרט, זה על איזה איש אחד שהוא אוסף ביצים ומציל אותם ומנסה לשמר את הטבע, במקום כל מיני אספני טבע שמוכנים להוציא מלא כסף כדי לקחת את הביצים האלה, אבל אז הם לא משמרים אותם או משהו כזה, שזה רעיון נורא מעניין. אבל בחזרה לעלילה שלנו, אז בעצם בדרך לא דרך פיה משכנעת את דייביס לעשות את הסדרה הזאת, הם מתחילים לצלם, הם מביאים גם מצלמת רחפן, הם נכנסים גם לבית הישן של איין אלדר, פורצים שם על המרתף הנוראי שלו שהוא עינה שם את האנשים. היה מונטאז' כזה מאוד מעניין על איך שהם עורכים את הסדרה ואוספים והכל, שהיה חמוד קצת כזה. אחד הסצנות הבולטות עד לרגע זה הסצנה שבה האבא של החבר שלהם מהבר נופל במדרגות, וכשהם באים לעזור לו, הוא בעצם צועק עליהם, למה אתם מחטטים באיין אלדר? למה אתם מחטטים בסיפור הזה? אתם צריכים לעזוב את הסיפור הזה בשקט. כאילו, תעזבו את זה, כן? שזה מעלה נורה אדומה למה קורה כאן. מאוד מחשיד, הייתי אומר. אני אגיד שבארגז הזה שמקבלים עם הקלטות הישנות, יש שם גם עיתון, שאני לא יודע איך שמתי לב בצפייה השנייה שראיתי לקראת ההקלטה, שיש שם בפינה Smart in Trouble, שזה רפרנס לפרק החמישי בעונה. אשכרה. יפה, הם שוב עושים לנו דברים כאלה. אני לא חוזר אחורה, הדבר השני שרציתי לומר, לגבי ההחלטה שלהם לעשות את הסרט על זה, שזאת החלטה שאני בהתחלה לא כל כך אהבתי, כי אמרתי, הנה, כאילו, מתחיל לקרות פה משהו מגניב בפרק, אלא ההתחלה הייתה אולי קצת משעממת, ואז גילינו שיש רוצח, שהינה אנשים והכל, איזה יופי, כמו שפיה אומרת, הפרטים כל כך איומים שזה מושלם. כן. אני חושב שזה מצד שרק צופי מראה שחורה יכולים לומר, אבל אני אמרתי לעצמי, כאילו, עד שיש לכם פה מתח בפרק, למה אתם כאילו שוברים את הקיר הרביעי ועושים על זה סרט? כאילו, למה אתם מדברים על זה? אתה מבין? זה משהו מה האלטרנטיבה? מה היה צריך להיות?
לא, פשוט כאילו בואו תראו לנו עכשיו מה קורה שם עם הרוצח, לא יודע, אני הנחתי שהם באמת ילכו עכשיו, לא יודע, ינסו לגלות דברים, ואז, לא יודע, או שהוא יתקוף אותם או משהו, לא יודע, משהו יקרה להם, כאילו לא הבנתי למה צריך עכשיו לדבר על זה שזה סיפור מותח, זה משהו שכאילו אמרתי, תשאירו לנו הצופים, למה עכשיו הם בתוך הפרק צריכים לדבר על זה, איזה סרט מגניב זה, יהיה נדר, אבל זה כמובן משרת את העלילה, כי זה שהם עושים את הסרט הזה, זה חלק כן, זה בעצם מה שגורם לכל החלקים המעניינים בהמשך. כן, אני חושב שזה פשוט מתקשר לביקורת העיקרית שרצו להראות פה, איך ממסחרים בעצם צבאות, או ממסחרים התנהגות איומה של בני אדם, או טרגדיה, והעיקר, מה שחשוב זה האם זה יהיה סרט טוב או לא, האם יהיה לזה קהל או לא, ופחות חשוב כל שאר הדברים, של איך להתנהג לקורבנות, או איך להתנהג באנושיות אפילו, הייתי אומר. לגמרי, ואני רוצה לדבר על זה בסוף הפרק. סבבה. אז באמת, אחר כך מה שקורה זה שבחזרה מאחד מימי הצילומים, הם עושים תאונה, ודייביס צריך להישאר בבית חולים, ופיה הולכת הביתה לבד עם אמא של דייביס, עם ג'אנט, ואז במקביל, הטוויסט הגדול של הפרק מתגלה לנו גם דרך דייביס וגם דרך פיה, הוא מתגלה לשניהם במקביל. לדייביס זה על ידי האבא של החבר מהבר, הוא במיטה בבית חולים ליד, והוא זוחל אליו כזה כדי להטריע לו, להודיע לו על האמת, ולפיה זה בגלל שהיא מכניסה את אחת הקלטות הישנות. של הסדרה ברג'רק, על איזה בלש כזה. ואחרי שהקלטת נגמרת בעצם, פתאום היא רואה צילומים של ההורים של דייביס, מתעללים בתיירים ביחד עם איין אלדר, ובינתיים האבא של החבר מהבר גם אומר לדייביס, אני חושב שאני תמיד ידעתי שההורים שלך היו חלק בזה, ואז ברגע שאנחנו קולטים את הטוויסט הנוראי הזה, שכפי שאמרתי, לי הוא היה ממש צפוי, ובעצם עכשיו סוג של נהיה מעניין, כי עכשיו אנחנו מבינים שיש כאן עוד איזה טוויסט או עומק לסיפור. אוקיי, אז קודם כל אני באמת רוצה לומר שההתחלה של הפרק קצת משעממת, אני חושב אבל, אתה יודע, ככה בונים מתח, זה בסוף פרק לא ארוך כל כך, אבל אני רוצה לדבר על הסצנה הזאת שדיברת עליה, שבה כן, גם דייביס מגלה בבית חולים, סוג של אבל פחות מגלה, כן, זה יותר חשדות כזה של האבא של החבר, אבל במקביל מה שקורה עם פיה והאימא שם בבקתה הזאת, זה בעיניי הסצנה הכי טובה בפרק, ובאמת כאילו זה מה שהעלה לו את כל הנקודות אני חושב, כי אני חושב שהסצנה הזאת מעולה גם מבחינת הצילום וגם מבחינת העריכה, באפקט המתח שהיא יוצרת, שהוא מאוד חזק, שמתחיל בזה, כן, שהאימא כזה מציעה לה לבוא הביתה, והיא אומרת לא צריך והכל, ואני חושב שאנחנו מההתחלה קצת אומרים, האימא הזאת קצת מוזרה, כן, שזה כאילו משהו מחשיד, בדיוק זה מה שבעיניי גרם לאפקט ההפתעה, כי הרבה, כן, בסופו של דבר משמע, זה מאוד קשה להפתיע, כי כולנו ראינו סרטי מתח, ויודעים שבסוף הטוויסט זה שהטוב נהיה רע, ואני חושב שדווקא פה, בעזרת כל מיני טריקים, הם הצליחו לגרום לזה שהטוויסט לא יהיה צפוי, אז זה מגניב שאתה הצלחת לצפות אותו, אני ממש לא, דווקא בגלל שהאמא הייתה נראית לי חשודה מההתחלה, וההתנהגה קצת מוזר, אמרתי, אוקיי, יכול להיות שהיא עכשיו תעשה משהו רע לחברה או משהו, כאילו, לא יודע, אמרתי, יכול להיות שיקרה איתה משהו, אבל לא ציפיתי למשהו בסדר גודל כזה, וגם שים לב שבדיוק בסצנה הזאת שבה כל הטוויסט הסוד מתגלה, האבא של החבר של דייביס, כן, בבית חולים שם, הוא הולך אליו כזה בצורה חשודה, ויש מוזיקה, בסים כאלה שעושים מאוד אפקט של מתח, וזה פשוט הסחת דעת, כן, זה נראה כאילו הוא הולך לתקוף אותו או משהו. כן, אז באמת לא היה ברור לי אם הוא פשוט יודע, ורוצה לספר, כמו מה שקרה באמת, או שהוא גם, האם הוא היה גם חלק מזה, והוא באמת בא להרוג את דייביס, כדי שדייביס לא יגלה שהוא חלק מזה או משהו כזה. ולדעתי זה נועד להסיח את דעתנו באמת מהטוויסט האמיתי, ומה שכל כך אהבתי שם בצילום, זה שרואים אותה מכינה את השפרדס פאי, זה פשוט מצולם מעולה, יש קלוזאפים על האוכל ועל הבשר, איך הוא מתבשל שם, כן. ואתה מבין שאין שום הצדקה, בקלוזאפים הארוכים האלה, אלא אם כן יש פה איזה סוד מאחורה. עם מוזיקה מאוד דרמטית, כן. נכון, וכל הזמן קפיצות בעריכה, רואים את הבת ורואים את האמא ורואים אותם בבית חולים, הלוך ושוב ככה, והכל קורה ביחד, אני ממש אהבתי את הסצנה הזאת מבחינה קולנועית, וכן, ואז באמת, כשרואים אותה, רואה את הקלטת ככה במקרה,
גם זה שזה מצולם על איזושהי קלטת, אתה יודע, כאילו שנראית קלטת רגילה של איזו סדרה, זה היה מונח אצלם בסלון כל הקלטות האלה, זה לא איזה משהו שהוא יכביע בבוידם, כן, בניגוד למוטיב הבוידם שלנו, זה מוטיב הסלון, זה גם מאוד קלאסי, אתה יודע, כזה של פסיכופטים שדווקא ישימו בסלון את הדברים האלה. כן, בהחבא, אבל כן. כן, קצת כמו, רוצה להזכיר את היצ'קוק 2 פרקים ברצף, מהסרט חבל של היצ'קוק, שהם רוצחים בן אדם, מכניסים אותו לשולחן, ומזמינים את כל המשפחה והחברים לאכול ארוחת ערב על השולחן שבתוכו הגופה. כאילו זה משהו שרק פסיכופת יעשה. בכל אופן, אז ברגע שאנחנו רואים את פיה מגלה את הסוד הזה שהאמא היא הרוצחת, כמובן ישר האמא נכנסת לחדר, וכולה כזאת, אתה יודע, אמא נחמדה מציעה לה לאכול, האוכל מוכן, ופה בדיוק יש את האפקט הזה שאנחנו כזה מרגישים איך פיה מתה מפחד, אתה יודע, והאמא כאילו נראית אמא רגילה, כאילו הכי לא מסוכנת בעולם. היא גם לא יודעת שהיא יודעת, אז גם אין פה מה זה, אבל פיה פה כאילו לגמרי מאבדת את זה, ובורחת לשירותים, מנסה להתקשר או משהו, כמובן שאין קליטה, ואז היא מנסה לברוח, אתה יודע, בצורה כמה שפחות חשודה, אבל כמובן שהאמא חושדת, היא עולה, היא רואה בדיוק מה היא ראתה שם בקלטת, ומבינה שהסוד יצא. אני מסכים איתך שהסצנה הזאת הייתה מאוד מותחת, היא מחזיקה אותך בכיסא, אני פשוט לא חושב שזה נעשה בתחכום מיוחד, אלא מה, זה נעשה עם קלוזאפים על סכין חותכת בשר, שברור שתעורר בך מתח, קאטים בין כזה, מישהו שמגלה סוד, ומישהו שהוא מגלה שהוא בסכנה, ואז הסכנה שאיתו שלא יודעת, כן, שזה ברור שזה יעלה לך את המתח, אתה פתאום מגלה שאתה בבית עם רוצח. ועם המוזיקה המאוד מאוד דרמטית הזאת, אתה שם את המוזיקה הזאת באחורי צילום של פרחים, ועדיין עולה לבן אדם הקצב לב, כן? אז לא חשבתי אבל מה, איך הייתי? לא, זאת הדרך הקלישאתית, הייתי אומר, הפשוטה, הבסיסית לעשות סצנה מותחת. בסדר, וזה עובד, אני לא אומר שזה לא עובד, פשוט אני אומר, לא העיף אותי בכלל, כאילו. כן, אני מסכים שאין... וזה צריך להיות בלילה, בחושך, והם צריכים להיות לבד בבית, וכמובן שאין קליטה, כי אסור שיהיה קליטה, כי זה הופך את זה ליותר מפחיד, כן, ברור. נכון, קראתי בדיוק בספר על היצ'קוק, שטריפו מראיין אותו, ושם היצ'קוק מספר על הסצנה של המטוס במזימות בינלאומיות, אתה מכיר? לא ראיתי האמת. בקיצור, יש שם סצנה שאיזשהו מטוס ריסוס כזה, באמצע היום באיזשהו שדה כזה פתוח, כאילו מתחיל לרדוף אחרי בן אדם, כאילו מנסה להרוג אותו, והיצ'קוק מסביר שהרעיון שלו היה לעשות בדיוק הפוך מהקלאסי, כאילו הקלאסי עכשיו שרודפים אחרי בן אדם, שזה יהיה בלילה בסמטה חשוכה, כן, וכל הדברים האלה, ופה ממש הוא עשה הפוך, הוא אמר אם זה לילה אנחנו נעשה ביום, אם זה מקום כזה צר וסגור נעשה במקום הכי פתוח, ואם פה יש מוזיקה מפחידה, שם אין מוזיקה בכלל. נורא מגניב איך כאילו אפשר לעשות את הכל הפוך, וזה גם עושה אפקט של מטר. גאוני, זה בעיניי סימן נכון, כן, ואז הסצנה הזאת ממשיכה, והיא קצת בעיניי ממשיכה לסוף הבלתי נמנע שלה, שפיה לא באמת מצליחה לברוח, זאת אומרת, היא מצליחה לברוח מאמא, אבל במהלך הבריחה היא רצה שם ביער, בנחלים, בחושך, והיא מחליקה, ונראה לי שמתה, נכון? כן. וזה היה כאילו, לא דמיינתי סוף אחר, ברגע שאתה לבד בבית עם רוצח, איך זה עוד יכול להיגמר? נכון, למרות שהיא באמת לא עשתה לה כלום, היא רק, לא יודע, כאילו רדפה אחריה, אבל אנחנו לא באמת יודעים מה היא הייתה עושה לה, אם היא הייתה עושה לה, אבל זה היה מספיק כדי שהיא תמות בצורה טרגית כזאת, רק מעצם הניסיון לברוח. כן. אני אהבתי את הסצנה הזאת חוץ מהמתח באמת הרגיל שיש בסיטואציות כאלה, גם בגלל שזה כזה היה באמת כזה בחוץ, בטבע, שזה מעניין, אבל גם כי פתאום יוצא מהאמא הפסיכופת שאנחנו צריכים לראות אותו, בגלל שעד עכשיו היא נראתה קצת מוזרה, אבל רגילה, וזה קצת לא מסתדר לנו, יש דיסוננס בין זה לבין מה שאנחנו רואים שם בקלטת, שהיא במקדחה והכל, ואנחנו יכולים אולי להגיד, אולי היא השתנתה, אולי זה, ואז פתאום שאנחנו רואים אותה ככה, יוצאת עם איזה לפנס פרוז'קטור, לרדוף אחריה, ואומרת לה, אני לא אפגע בך כמו המשפט הכי אמין של כל רוצח, ובסוף כשהיא מצליחה לברוח לה, אז היא פשוט מתחילה לצרוח שם ולאבד את זה, אז אנחנו אומרים, אוקיי, הנה הדמות שבאמת ציפינו לה. ואז דבר האחרון שמראים לנו בעצם לפני שקופצים לסוף, זה את הסצנה שהאמא חוזרת הביתה, כי אני חושבת שהחברה הצליחה לברוח, והיא תספר את כל הסיפור, והיא בעצם מחליטה להתאבד, היא תולה את עצמה, ואנחנו רואים את זה, כן, במבט ראשון היה נראה לי אולי בתור משהו, אתה יודע, סוג של מקבלת את העונש שלה, אבל אתה רואה שדווקא
זה מתפרש בציבור בתור היא חמקה מעונש, קצת כמו בווייטבר. כן. ההתאבדות זה בעצם להתחמק מעונש, ואנחנו רואים שהיא משאירה שם איזשהו, כל הקלטות עם איזשהו פתק לבן, בהתחלה רק אנחנו רואים שכתוב for, אנחנו לא יודעים מה כתוב שם, אבל בעצם לא מדובר פה ב-for Davis או משהו כזה, אלא כל מה שכותבת בפרק זה for your movie. יש לי סרט שלך, שזה בעיניי מאוד חזק, היא בעצם משאירה לו את כל הקלטות של כל הזוועות שהם עשו שם וצילמו את זה, שזה אולי אפילו יותר מזעזע, כי אנחנו שמענו על כל מיני רוצחים שמתעללים והכל, רובם לא מצלמים את זה. נכון. אז יש משהו שיותר מזעזע והוא גם מאוד מראה שחורה, ואז אנחנו קופצים לסוף, בעצם רואים את הסרט שדייביס עשה בסוף, שזה לא בדיוק הסרט שהוא תכנן, ואנחנו רואים שבעצם הם זכו באיזשהו פרס כזה, הסרט הטוב ביותר. איך לא? איך הם לא יזכו, כן? זה בדיוק כל מה שרוצים, כל מה שהרשת סטרימינג רוצה שיהיה לסדרה, כן? טוויסט חדש, מידע חדש, מידע אישי, זה הכי מושך את הצופים. אגב, אם שמת לב, אז בפרק הזה מוזכרות גם נטפליקס וגם סטרימברי, כמובן שבדברים הרעים זה סטרימברי. אגב, עוד נקודה, אם ראית בסרטים של מועמדים, אחד הסרטים נקרא מתת חסד, משהו ג'וניפרו. אשכרה, לא שמתי לב. אבל זה הסרט שלהם זוכה, והם מקבלים כזה פרס, וכולם, לא יודע, כאילו כולם שמחים ומברכים אותו והכל, שזה כמובן ניגוד מאוד עצום לזה שהבן אדם הרוס, ואני באמת לא יודע איך אפשר להתגבר על לגלות שההורים שלך הם כאלה פסיכופטים, ולאבד את חברה שלך. נכון, אבל להבין כן שההורים שלך בעצם היו רוצחים, זה באמת טראומה שאני לא רואה איך אפשר להתאושש ממנה, בייחוד שהוא תמיד ידע שאבא שלו הוא השוטר, הקורבן, כן. והוא פתאום מגלה שהוא זה שהוביל את הסיפור הזה, כן? והניגוד הזה בעיניי שרואים ככה בסוף הפרק, שהוא יושב לו עם החליפה ככה בבית מדוכא, זה בעיניי קטע מאוד חזק שהוא באמת מראה שחורה. הניגוד הזה מחריף, כי אנחנו רואים שבפאב בסקוטלנד, הפאב מלא באנשים שמריעים ומוחאים כפיים, כן, שזה בזכותו, בזכות הסדרה והכל, הפאב התמלא שוב, אבל הם שמחים והכל, אבל על מה אתם שמחים, כאילו? רואים שם בפאב את האנשים עם מסכות, שזה קטע בגלל המסכה שהייתה שם נעימה, כן. וגם לדבר על מוטיב המסכה, יש גם את זה, יש גם את הפסל שהוא זוכה בו בפרס, שזה מסכה, ובאמת שכחתי לומר, אבל כן, בסצנה כן, רגע אחרי שפיר מגלה שאימא שלו היא הרוצחת, היא יוצאת שם מחוצה ורואה את המסכה על הקיר, עדיין תלויה בבית, אותה מסכה מהסצנה המזעזעת, וזה גם אחד הקטעים החזקים בעיניי, שרואים את המסכה שם תלויה על הקיר. לגבי הסוף באמת, רציתי עכשיו להסביר מה כן בעיניי מאוד מראה שחורה בפרק מבחינת הביקורת על הטכנולוגיה, כבר הזכרנו את זה, אבל יש פה בעצם כמה סרטים, יש פה גם את הסרט שהם עושים, דייביס ופיה, שבעצם כאילו ממסחר קצת את הטרגדיה, יש גם את זה שבסוף מנסים לעשות סדרת דרמה על הסרט הזה, כן, יש פה שוב איזשהו ניסיון כאילו לחלוב את הטרגדיה, וגם כמובן הסרטים שהרוצחים עצמם צילמו, כל הקלטות וידאו האלה, כן, והכל מתחבר לנו פה בעצם לזה לתיעוד של כל הזוועות, שיש בזה משהו שאיכשהו מצליח להפוך את הדברים המזעזעים האלה לעוד פחות אנושיים. כן, ללא ספק יש פה איזה רעיון להדהד את הצילומי זוועה האלה שההורים של דייביס עשו, עם הצילומים של הפרק, של הסדרה, של כל הסדרות פשע אמיתי, שבמובן מסוים יש משהו שמצלצל פה פעמיים, כן, יש איזה דמיון חוזר. הם מצלמים ומתעדים את הזוועות האלה ונהנים מהם, כי הם פסיכופטים, כן, אבל גם אנשים שצופים בסדרות על הפשע האמיתי, הם גם באיזשהו מובן נהנים וצופים מזוועות שנעשו. הטרנד הזה של סדרות פשע אמיתי זה טרנד שהוא כבר לפחות 5-10 שנים, ואנשים מתים על זה, כן, זה הסדרות עם הרייטינג הכי גבוה, ויש בזה משהו, אני לא רוצה להגיד פסיכופתי, אבל יש משהו קצת מזעזע בליהנות בצפייה מהסיפורים הזוועתיים האלה, אני חושב. כן, אותי בעיקר מזעזע הסרטוני סנף האלה שרואים פיגועים ודברים כאלה, אני לא מבין איך ולמה אנשים רואים את זה, אני בחיים לא רואה כאלה דברים, אבל אני כן נהנה ממראה שחורה ודברים כאלה, וגם אפשר לשאול, כן, מה המשמעות הפסיכולוגית של זה שאנחנו נהנים מלראות כאלה דברים מזעזעים, כי יש אנשים שממש לא נהנים מזה.
אני מבין, אבל אני חושב ספציפית יש כאן משהו אחר, שיש איזו משיכה לאנשים דווקא להתנהגות פסיכופתית מסוכנת כזאת. זאת אומרת, אני מדבר ספציפית על סדרות פשע אמיתי שעוקבות אחרי אנשים כמו ג'פרי דאמר, ואני חושב שזה לא רק לגבי הנאה, אני חושב, יכול להיות כאן שהפרק פה מבקר את היצר, שוב היצר המציצני הזה, החטטני של הבני אדם, המשיכה הזאת להסתכל על מה קורה בחיים של אחרים או משהו כזה, אבל לדעתי צריך להיות הסבר פסיכולוגי אחר ללמה אנשים נמשכים לראות את הסדרות האלה, ולמה הסדרות האלה כל כך מצליחות. ואני לא יודע לגמרי מהו. טוב, זה מאוד מעניין למה באמת אנשים נמשכים לזה, יכול להיות שזה משהו שמאוד, אתה יודע, מתקשר לפחדים שלנו, ובאיזשהו מקום נותן לנו, אני חושב שדיברנו על זה פעם אולי בפלייטסט או משהו, על זה של לצפות בדברים מפחידים, באיזושהי סביבה בטוחה כזאת עוזר לנו להתמודד עם הפחדים שלנו. פעם כזה מאוד מעניין נראה לי, למה יש אנשים שמאוד אוהבים כאלה דברים, ויש אנשים שמאוד סולדים מזה. טוב, כמה הערות אחרונות שרציתי לומר, אחד זה שאנחנו רואים בסוף בחפצים של האמא, רואים גם סיכה של פרפר כזה, שמת לב לזה? לא. פרפר שהיה בעצם על החולצה של האישה מהזוג התיירים הראשון שראינו בסרט. אז זו אותה סיכת פרפר, גם שמתי לב בצפייה השנייה רק. הערה האחרונה שרציתי לומר, כי באמת חשוב לי להסביר עד כמה הדבר הזה מצמרר כאילו של אותי, כאילו הרגע הזה שבן אדם מבין שההורים שלו, זה אנשים שאתה הכי סומך עליהם בעולם, זה אנשים מלמדים אותך מה טוב ומה רע, אתה פתאום מגלה שהם לא סתם רוצחים, אלא באמת פסיכופטים הכי גדולים שיש, וגם כל הסיפור גבורה הזה של האבא ככה נופל ומתהפך. זה מזכיר לי משפט יפה של האדמו"ר מקלויזנבורג, שאיבד 11 מהילדים שלו בשואה, ואמר שיכל להיות משהו יותר גרוע מהשואה. שאלו אותו מה יכול להיות יותר גרוע מהשואה, אז הוא אמר אם אנחנו היינו הרוצחים. כן. אתה מכיר את המשפט? כן, אני חושב שהזכרנו אותו גם במשחקים באש, כן. לגמרי. אז אני חושב שזה ממש, כאילו זה בדיוק מה שאני מרגיש בו, כאילו, מה יותר גרוע מזה שאבא שלך נרצח, שאבא שלך היה רוצח. לגמרי. וזהו, אני פשוט, כל פעם שאני נזכר, אני רק מרחם עליו שהוא צריך לחיות עם זה עכשיו כל החיים, ועוד בלי החברה שלו שגם נהרגה שם בסיפור תכלס די סתם. זה מתקשר, אני חושב, למסר העיקרי של הסיפור, שאני רוצה להגיד שאף על פי שלא אהבתי את הפרק, אני מאוד מסכים עם המסר העיקרי של הפרק, והוא שנעשתה כאן התמסחרות, שנעשית כאן, כן, בכל יום ויום, התמסחרות של מקרי זוועה כאלה, לטובת רווח, לטובת רייטינג, לטובת קהל, בלי להתחשב בקורבנות שיש, כן? והוא הקורבן הראשון, וזה כל כך מצחיק שאתה רואה אותו מסתובב שם, אחרי שהוא מקבל את הפרס, כל השיח זה סביב הפרס, ואיך הוא קיבל אותו, ואיזה קהל יש, כן, אבל השיח הוא שיח הוליוודי, שהוא מנותק מהאנושיות שבדבר, והוא מחובר לערכים המוקצנים של התמסחרות, ולעשות סרט מצליח והכל. כן, בלי לשאול איך אתה מרגיש, כאילו, מה עובר עליך, בלי איזושהי טיפה של רגישות ואנושיות. ועם זה אני מסכים. לא, ממש נקודה טובה באמת, שכל האנשים האלה שמברכים אותו שם, איזה חוסר אינטליגנציה רגשית, כאילו אתם לא קולטים שבן אדם לא יכול להיות שמח כשהוא קולט שההורים שלו היו רוצחים, ולא משנה אם הסרט שלו הצליח, זה באמת הזוי. אז הוא יכול להיות שמח, כי הסרט שלו הצליח, הנה הוא תפס סיפור טוב, נכון? אם ההתמסחרות הזאת, או הדרייב להתמסחרות, עיוות לך את כל מערכת הערכים, כך שכל מה שאתה רואה זה כמה הסיפור טוב, כמה הסיפור סוחף, כמה ההוק יש לו, כמה הביצוע טוב, כמה קהל אתה יכול להביא, אז ברור שתהיה שמח, כן? זה כמו הסטריאוטיפ הזה שהיה פעם על ביזנסמן קשוחים כאלה מוול סטריט, שכל מה שמעניין אותם זה לא מה קורה בעולם בגלל מה קורה, אלא מה יזיז את המניות למעלה או למטה. אז היה פיגוע, הם רק מדברים, איך זה ישפיע על המניות, או היה אסון טבע גדול, איך זה ישפיע על המניות. כן, אז יש כאן משהו דומה, אני חושב שכל מה שמעניין את הבמאים והמפיקים, וכן, וכל האנשים, זה כמה קהל זה יביא, ואיכשהו שם הם שוכחים את הפן האנושי, שאנחנו פוגשים אותו בדמות של דייביס יושב לבד על הספה, שבור לב, וזו ביקורת שאני מאוד מאוד מסכים איתה, ואני באמת חושב שאנחנו כחברה צריכים להסתכל על הסדרות פשע אמיתי שיש היום, ולוודא שלא נעשה שם עוול
למשפחות, לקורבנות וכל זה, אני לא יודע מה הסיפור שם, כן? כן, מה, נדחף פה אולי מסר לא קשור, אבל מועיל, וזה שאנחנו כל היום רואים ברשתות החברתיות את כל האנשים המאושרים והמטיילים והכל, כן, חוץ מזה שזה גורם להרבה אנשים לדיכאון של איך כולם נהנים ורק אני לא, אני חושב שיש פה גם באמת עניין של להבין שלכל אחד יש את הבעיות שלו והסבל שלו, ובאמת לא לחשוב שכולם בסדר, אלא להבין שיש לאנשים מצוקה, וכן, ולנסות גם, אתה יודע, לשאול ולעזור, ולא לחשוב שמה שרואים על המסך זה בהכרח מה שעובר עליהם. כן, אני מזכיר את המשפט שאני לא זוכר מי אמר, אני שמעתי בהרצאה של חיים שפירא, שמצטט איזה מישהו שאומר שאם רק היינו רוצים להיות מאושרים, אז זה לא היה כל כך קשה, אבל אנחנו רוצים להיות יותר מאושרים מאחרים, וזה בלתי אפשרי. כן, את החיים שלנו אנחנו רואים כאילו מבפנים עם כל הבעיות והקושי, ואת החיים של אחרים אנחנו רואים רק איזושהי הצגה כזאת שהם מראים לנו, בשם עליי לומר מסכה. לגמרי. אני רוצה לחזור, אני חושב שאחד הדברים שגם אני לוקח מזה, זה שכשיש לך מערכת ערכים מעוותת שכזאת, כן, שכמה קהל אתה משיג הוא יותר חשוב לך מהאנושיות, זה תמיד יוביל לזוועות. כי בעיניי אחד הדברים שמובילים לזוועות זה בעצם כאשר משהו אחד יותר חשוב לך מאשר לא לעשות זוועה. במובן הזה יכול להיות זה הכסף או הקהל או הפרס או מה שזה לא יהיה. וזה מזכיר לי סרט שרציתי להזכיר, שעלה למוטיף הזה של באמת העיוות בערכים, בהעדפה של הרייטינג או הכסף על פני הזוועות. למה זה מוביל? זה סרט שנקרא Night Crawler מ-2014, חיית הלילה בעברית עם ג'ייק ג'ילנהול, שבו הוא בעצם סוג של צלם, שהוא מצלם את האסונות, אז הוא כאילו הראשון להגיע לתאונת דרכים ולצלם בדיוק מה קורה, ואז הוא מוכר את הצילומים שלו לרשתות חדשות ומרוויח מזה כסף. ואני חושב שהיה אפשר לעשות את הפואנטה הזאת בפרק של מראה שחורה, כאילו זה בסדר שמראה שחורה הקדישה פרק שלם כדי להעביר את הפואנטה הזאת, אבל היה אפשר לעשות את זה יותר טוב. זה קצת מצחיק, אבל ספוילר, למי שראה כבר את פרק 4, בדיוק בזה הוא עוסק. אז לא ראיתי עדיין, איזה קטע. בוא נגיע לסיכום בעצם, אז אני אסכם שלא אהבתי את הפרק ונתתי לו ציון נמוך, וחשבתי שהוא צפוי וקלישאתי וכל הדברים שאמרתי, אבל אני כן מסכים עם המסר שלו, אני מסכים מאוד אפילו. מה אתה חושב? איך אתה מסכם את הפרק? כמו שאמרתי, אני מאוד אהבתי את הפרק, ובעיניי אחד הפרקים הכי טובים בעונה, אולי הכי טוב בעונה. הפריע לי דווקא שלא הרגשתי כל כך שיש מסר או איזשהו דיון פילוסופי, ואני שמח שבכל זאת הצלחנו למצוא, אז זה אפילו מעלה בעיניי. מבחינתי זה פשוט היה סרט מתח טוב, באמת לא מיוחד, לא איזה דברים מטורפים שלא ראינו בסרטים אחרים, אבל פשוט עשוי טוב ואני נהניתי ממנו, והוא בעיקר היה מאוד חזק, כאילו אותי ממש תפס, אני גם ראיתי את זה ככה לבד בלילה, בפעם הראשונה, וממש תפס אותי כאילו הקטע הזה פתאום של הטוויסט באמת שהוא מגלה על ההורים שלו. אני אומר אולי משהו שעוד לא אמרתי וחשוב לציין, זה אולי הפרק הכי מפחיד במראה שחורה שהיה עד עכשיו. לא, אני לא מסכים עם האמרה הזאת. אני חושב שבאמת, אתה יכול להזכיר לי מה עוד, היה לנו את וייטבר, היה את מטל-הד. קרוקודייל. יש מתחרים, אבל אני חושב בעיניי קרוקודייל זה נכון להשוואה, כי גם מותחן, גם יש פה איזה רצח סדרתי, אבל קרוקודייל כל כך הרבה יותר מעניין בעיניי, כל כך מתפתח יותר טוב, יש לך את כל הריגוש של לעקוב אחרי הרוצחת, ולאט לאט לאסוף עוד ראיות ולהבין, כן, בעיניי ממש הפכים, וגם פלייטסט מפחיד מאוד. נכון, אוקיי, אז היו עוד פרקים מפחידים, אז בוא פשוט נסכם שהוא נכנס לרשימת הפרקים המפחידים, לפחות שאתה רואה אותם לבד בלילה, אז זהו, אז אני מפרגן לו על זה דווקא. סבבה, טוב. אז כרגיל, תודה על השיחה, גלעד. תודה בנג'ה. ואנחנו נתראה לפרק הבא, הפרק השלישי של העונה השישית, Beyond the Sea, מעבר לים. נתראה, ביי. תודה רבה שהאזנתם למבעד למראה השחורה עם בנג'ה וגלעד. ניתן למצוא אותנו בספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל פודקאסט ועוד פלטפורמות. ליצירת קשר נשמח שתשלחו מייל לכתובת beyondblackmirror@gmail.com או שתלחצו על הלינק בתיאור של הפרק. תודה על ההאזנה ונתראה בפרק הבא.